שלום, זה יהיה השיעור הראשון בנושא של לינוקס סטורג'. אני רוצה להדגיש מה הכוונה כשאני אומר לינוקס סטורג'. הכוונה היא לא ל... אני לא הולך להדגים ולהראות נושא של סטורג' כמו נטאפ או אמסי. יש שיעורים ייעודיים לסטורג' שאני אראה הרבה סרטונים על נטאפ בהמשך. גם לא הכוונה לסטורג' מבוסס תוכנה כמו FreeNAS או OpenFiler שנותנים פתרונות אחסון על בסיס תוכנה, הם מבוססי לינוקס אפרופו. אז אני אראה את הדברים האלה יותר בנושאים אחרים, כמו בשיעורי ESX אפשר לראות דוגמה ל-FreeNAS. אז אני קראתי לשיעורים הקרובים, לסדרת ההקלטות הקרובה בנושא לינוקס סטורג', מהסיבה הפשוטה שזה נשמע לי השם הכי שמאגד בתוכו תחת מטריה אחת הרבה נושאים שיוצגו בהקלטות, אם זה נושאים שקשורים ל-LVM, ל-Logical Volume Manager, אם זה קשור לפייל סיסטמים, אם זה קשור ל-RAIDs ועבודה עם דיסקים. אז כל הנושאים האלו ביחד, המטריה, אם אני יכול לקנות את זה במילה אחת, אז זה storage. אוקיי, אז פה השיעור הראשון, השיעור הזה יהיה כ-overview, הסבר תיאורטי קצר לפני שאני אתחיל בהדגמות ואני אעבור על המרכיבים השונים. אוקיי, אז למעשה יש לנו היררכיה של רכיבי תוכנה. אז יש לנו פה את ה-FS שזה מייצג את הפייל סיסטמים. הכל כמובן הוא בסביבת לינוקס, אוקיי? אבל הרבה מהנושאים הם אפשר להשליך אותם גם לסביבות אחרות. LVM זה רכיב תוכנה, נקרא The Logical Volume Manager. למעשה מה שהוא עושה הוא מאפשר לי, למרות שהוא מאפשר לי לקחת חתיכות של במקום שפייל סיסטמים, הרכיב הזה הוא למעשה רכיב אופציונלי, לא חייב אותו, הריבוע הזה הוא לא חובה כדי לעבוד עם פייל סיסטמים. הרכיב הזה מאפשר לי לעבוד במקום שפייל סיסטם יעבוד ישירות מול דיסקים, מול הדיסקס, שזה אפשרי. השתי קוביות האלה הן קוביות שמוסיפות פונקציונליות, אבל הם לא חייב אותם כדי ליצור סוג של עבודה בסיסית. אני מספיק לשתי הקוביות האלה, הקוביה של הפייל סיסטם. נעבור ל... מספיק לי הקוביה הזאת של הפייל סיסטם והקוביה הזאת של הדיסקס. בקוביה של הדיסקס אני למעשה יחשוף פרטישן, ייצור פרטישן, ועל הפרטישנים האלה אני יכול ישירות לעשות מה שנקרא פעולה, שאנחנו נראה בהמשך, פעולה של מאונט. אוקיי, אז הקוביות היחידות שהן חובה זה הקוביות האלה, העליונה והתחתונה. הקוביות הנוספות, ה-LVM, זו קובייה שמוסיפה לי פונקציונליות, בכך שהיא מוסיפה פונקציונלית בכך שהיא מאפשרת לי להגדיל, להקטין פרטישנס, לשחק עם הגדלים. הרבה פעמים אנחנו נראה, אפשר יהיה לדוגמה בהגדלה, תלוי בנסיבות מסוימות, צריך לבדוק, זה לא נכון לכל המקרים, אבל בנסיבות מסוימות לעשות הגדלה של פרטישן שהפייל סיסטם הוא מאונטד, לא חייב לעשות U-Mount לפייל סיסטם. כשעושים שרינק, אז כן. ואנחנו נדגים את זה אחר כך בהמשך. אז ה-LVM למעשה זה מוסיף לגמישות, ה-LVM יש לו עוד פונקציונליות, הוא יכול לממש גם סוג של RAID, הוא גם RAID Software בתוכו, בתוך ה-LVM. אז אני אמנם את ה-RAID ציירתי בקוביה נפרדת, אבל כדי להראות יכולת נוסף או פיצ'ר נוסף שרץ בסביבת לינוקס, אבל ה-LVM למעשה יכול לספק גם את ה-RAID עצמו, את היכולות של ה-RAID עצמו, מה שנקרא Software RAID, במקום הרכיב תוכנה הזה. עכשיו RAID, הרכיב האחרון שמצויר כאן, RAID למעשה מאפשר לי להגיע לכל מיני קומבינציות של שילוב של דיסקים.
על מנת ליצור לי איזה סוג של ערימה של דיסקים שיאפשרו לי ליצור סיטואציה של high availability, fault tolerance, אוקיי? וגם השפעה על סוג הפרפורמנס, scalability, פרפורמנס, fault tolerance, כאשר כל דיסק בנפרד לא מאפשר לי את זה. כל דיסק בנפרד יש לו את הכמות IO שהוא יכול לעשות, IO שהוא sequential, עוד מעט אני אכנס קצת לנושאים מצד ימין, אבל כל דיסק בנפרד יש לו יכולות בסיסיות, הוא לא מספר fault tolerance, אם הדיסק נופל כשהוא לבד אז הוא נופל, והדאטה עליו הולך, הוא כמובן לא מספק scalability לכל דיסק בהתאם לדיסק שנקנה, אם זה SATA, אם זה סוגים של SCSI, אם זה SSD, אוקיי, יש הרבה מאוד סוגים, כל אחד מהם יש את היכולות שלו, אבל אנחנו מוגבלים ליכולת של הדיסק. כאשר אני יוצר RAID כלשהו, אני למעשה יכול לשחק ולהגיע לכל מיני קומבינציות, גם ב-Fault Tolerance, זאת אומרת שאם דיסק נופל, אז יש לי, הכל ממשיך לעבוד, בוא נקרא לזה ככה. אני יכול ליצור גם שיפור ביצועים, כאשר אני עושה אגרגציה של כמה דיסקים, אוקיי? אז תלוי לפי סוג הרייד, אנחנו נדבר על סוגי הרייד, אני לא יודע אם אני אכנס לזה בשיעורים האלה, זה יותר בשיעורים של הסטורג', אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לנושא של לתחום הסטורג' עצמו, כי אני רוצה בכל זאת להתמקד בסביבת הלינוקס, אז זה שיעור אוברוויו שאני נוגע בכמה נושאים שקשורים בסטורג', אבל לא ניכנס לכל הנושאים שקשורים בסטורג'ים, ואני שומר את זה לשיעורים של בנושא הסטורג' עצמו. אז הרייד עצמו למעשה מספק לכל מיני יכולות, כמו שאמרתי. וזהו, זה בעיקרון הכיסוי של הריבועים. עכשיו, כל ריבוע כזה יש לו גם יכולות נוספות. לדוגמה, פייל סיסטם, לדוגמה, לינוקס, יש לו מה שנקרא פייג' קאש. אם אני עכשיו פה יש לי מכונת לינוקס, אם אני רושם פה פרי, אז אתם רואים שיש לי את הזיכרון הפיזי, זה 2 ג'יגה, הוא קצתה למכונה הזאת, יש פה את הסוואפ, אוקיי? ואני רואה פה, אתם רואים, buffers וקאש. אוקיי, אז אני למעשה, הלינוקס יש לו כמות גדולה מאוד של קאש שהוא יכול להשתמש לצורך קאשין של הפייל סיסטמים עצמם. אוקיי? באפרים למעשה וקאשין לפייל סיסטם עצמו. MySQL לדוגמה משתמש בזה הרבה, ל-MySum שלו, MySum Tables, כאשר האינדקסים, ה-MUI, למעשה הקבצים של האינדקסים, הוא עושה אינדקס ברמת MySQL, אבל הדאטה עצמו, ה-MYD, הפייל סיסטם עצמו. הוא סומך על הפייל סיסטם עצמו שיעשה את הקאשים של הלינוקס. אז למעשה קאשס זה מצב שנוצר, שאם אני לדוגמה רוצה לכתוב לדיסק, אוקיי, אז הקאש מקבל את המידע הזה, והוא יכול לשמור את זה במיוחד נגיד במצבים של ריד, אוקיי, שאנחנו קוראים משהו מהדיסק ומחסינים אותו בקאש, כדי שאחר כך יוכל, יש מושג שנקרא read ahead, שלדוגמה אם מישהו מבקש מידע כלשהו, מבקש איזה בלוק כלשהו של מידע, אז אני מבצע read ahead, קורא יותר מהבלוק הזה שאני צריך, אוקיי, אני נגיד קורא את כל ה-IO, אוקיי, קורא 1 מגה ושם את זה בקאש, כשאני יוצא מתוך כאן הבנה שמי שביקש את הבלוק, אחר כך הוא ירצה בטח לבקש, יש סיכוי שהוא יבקש בלוקים נוספים. זה נכון לגבי sequential, שאם מישהו נגיד עושה full table scan לטבלה, אז למעשה הוא כנראה ירצה לא רק את הבלוק שהוא ביקש, אלא גם בלוקים שהם לידו. אז נתתי דוגמה למעשה של שימוש בקאש באמצעות MySQL, אבל הקאש לדוגמה, יש עוד עניין של קאשס שהם לדוגמה ברייט, אז יש הרבה פעמים מצבים שאנחנו נרצה, יש מושגים שנקראים רייט טרו, רייט בק,
שיש מצבים שאם אנחנו נרצה שזה יירשם ישירות לדיסק ולא נרצה להסתכן שאם יש לנו הפסקת חשמל ילך המידע, כי המידע בקש הוא מוחזק בזיכרון, הוא נדיף, אוקיי? אז אנחנו נדבר קצת יותר בסרטונים הבאים כשנדבר על פרפורמנס, איך להגדיר כל מיני סוגים של הגדרות שקשורות לפרפורמנס, נרחיב על זה קצת יותר. אז עכשיו הקו הזה שסרטטתי למעשה הוא קו ש הרבה פעמים כשאנחנו עובדים היום בסביבה מודרנית בארגונים, אז יש למעשה חלוקה כזאת שהחצי התחתון למעשה מסופק על ידי קופסה, כמו שהזכרתי קודם, כמו איזה appliance כלשהו, כמו NetApp, כמו EMC, אוקיי? שהוא מספק את החצי התחתון למעשה, והחצי העליון למעשה זה אנחנו מגדירים, נמצא למעשה כבר במערכת הפעלה לינוקס, שמבוצע זה למעשה איפה שמבוצעים הצעדים. בשיעורים הקרובים אני לא אעשה את ההפרדה הזאת, אני רק אמרתי שזו הפרדה שיכולה להיות אופציונלית, אבל אצלנו אנחנו, בהדגמות שנעשה, אנחנו מתרכזים בלינוקס, בזוות לינוקס בסרטונים הקרובים. אז מבחינתנו הכל יהיה, הקו הזה למעשה, אפשר למחוק אותו, אוקיי, הקו הזה, אפשר למחוק אותו, הוא לא יהיה רלוונטי לסרטונים הקרובים. אוקיי, סוג של מחיקה. אז למעשה הכל יהיה קופסה אחת, הכל יבוצע בתוך הלינוקס. אוקיי, ההפרדה הזאת הרבה פעמים נוגעת, מי ששמע לדוגמה היא Hardware Raid. אוקיי, הרבה פעמים יש מכונות, לא חייב להיות appliance כמו NetApp או EMC, לפעמים יכול להיות סתם Raid Controller, הרבה פעמים מכונות, נגיד של HP או Dell, נמכרות עם SCSI Controller, אוקיי, עם רייד קונטרולר, לא סתם סקאדי קונטרולר, רייד קונטרולר, שאני נכנס לסטאפ, לסטאפ, לביוס של המכונה, ומגדיר שם רייד, מה שנקרא הארדוור רייד, אוקיי? הרבה פעמים מגדירים, לדוגמה, לדיסקים של הסיסטם, אם זה גם Windows, אם זה גם Linux, מעשה סוג של מירור, בדיסקים שעליהם תותקן מערכת הפעלה, וזה נעשה ברמת הכוונה בהארדוור רייד שהמערכת הפעלה לא רואה את הדיסקים כנפרדים. זאת אומרת שאם אני לדוגמה נכנס למכונה, לביוס שלה, לסטאפ שלה, ומגדיר שם רייד 1, נגיד רייד 1 זה למעשה מירור, זה שכפול של דיסק. אנחנו נוהגים לעשות את זה על דיסקים שהולכים להכיל את המערכת הפעלה, את הסיסטם עצמו. אז אחר כך שאני אבוא ויעלה מהדיסק של המערכת הפעלה, ובקש להתקין את המערכת הפעלה, את הלינוקס נגיד לצורך העניין, אפילו Windows, לא משנה, אז למעשה אני אראה דיסק אחד. ודיסק אחד הוא יהיה רק בגודל של אחד הדיסקים. למעשה אני מפסיד פה שטח של דיסק במירור. אז זה מה שרציתי להגיד. לעומת זאת בסופטוור, שכל נעשה בתוך התוכנה, בתוך הלינוקס, אז אני רואה למעשה את כל הדיסקים, אוקיי? אז זהו, אז זה פחות את overview, פה רשמתי גם reorder שלא דיברתי עליו, הכוונה ב-reorder זה כל מיני טכניקות של פרפורמנס, שריידים, קונטרולרים משתמשים לפני שקודמים לדיסק, זה בדרך כלל ב... אוקיי, אני אסביר גם על המושג הזה, זה קשור למושג שנקרא sequential ו-random reading. יש רוב הדיסקים הם דיסקים שהם מכניים, אוקיי, שאם אתם שמת לב הם כתוב RPM, הרבה פעמים כתוב על הדיסק, אתה תהיה הישנים יותר 5400 RPM, 7200, 10000 RPM וכיוצא בזה. מה הכוונה ל-RPM? הכוונה ל-rounds per minutes, כמה סיבובים פר דקה מבחינה מכנית, זה דיסקים מכניים הם עושים. עכשיו, הכוונה ברנדום זה שאני לא רוצה להיכנס לאיך בנוי דיסק מבחינת צלחות והדס וכל זה, אני רק רוצה להגיד בצורה לוגית, זה שהבלוקים יכולים להיות רחוקים אחד מהשני. וכשאני מתכוון לרנדום זה שאני נגיד מחפש מידע שאני רוצה לקרוא אותו והוא מפוזר על פני הדיסק.
על כל מיני צלחות שלו, שהם לצורך העניין הצלנדר זה הצלחות, הם נפרדות. אז הרנדום, והכוונה כשהקריאה היא מכנית, אז הוא קורא את זה, הוא צריך לעשות מה שנקרא סיק, לעשות חיפוש אחרי המידע. וברנדום הסיק הוא למעשה עד שהוא ממצב את הראש לקריאה מהדיסק, מהצלחות עצמם, אז לוקח זמן. יש מה שנקרא בזבוז של זמן של סיק, שהחיפוש למידע, לא הקריאה עצמה. הקריאה עצמה היא יכולה להיות מהירה. אז זה רנדום. עכשיו, הריאורדר הזה, איפה הוא עוזר לנו? הוא עוזר לנו בזה שהרבה פעמים אני נגיד רוצה לכתוב, נגיד מהדאטאבייס שלי, או שנגיד לא דאטאבייס, נגיד מישהו כתב איזה קובץ, קובץ לפייל סיסטם, אוקיי? אז הוא למעשה, הוא לא יכתוב ישירות, לפעמים הוא יחכה, הוא לא יכתוב ישירות לדיסק ויפזר את המידע, אוקיי? אלא פשוט הוא יחכה לפעמים, כדי לכתוב צ'אנקים שלמים של מידע לתוך הדיסק, במקום לכתוב בחלקים קטנים ולרוץ על פני הדיסק ולחפש את המיקום, אז הוא פשוט יחכה ויכתוב בצ'אנקים גדולים יותר של מידע, ואז הוא משפר למעשה את הביצועים. אז זהו, זה קצת מושגים פחות או יותר כדי שנוכל להמשיך, ונמשיך בסרטון הבא.